רבנו שואל שאלה, מדוע טבע התרופות שיהיו מרות, וכי הקדוש ברוך הוא לא יכול לברוא את התרופות שיהיו מתוקות? אומר רבנו שיש בזה לימוד עמוק מאוד, שהמרירות של התרופות מלמדת אותנו, שכמו בחולי הגוף, צריך כדי להתרפות, צריך לקחת תרופות מרות, כך גם בחולי הנפש, שזה הנפילה להבונות ולתאבות במידות רעות, התרופות הן מרות, אבל המרירות היא מרירות הנפש, וזה הצער שאנחנו עוברים. אבל ברגע שאנחנו מעלים את מבטנו, מפנים את מבטנו לקדוש ברוך הוא, ומגלים לפניו שאנחנו מצטערים ואנחנו סובלים מצער הנפש, על זה זה אומר רבנו, הקדוש ברוך הוא ממתיק את הרפואה של האדם. פירוש הדבר שכשאנחנו מעלים את המציאות שלנו, את מה שעובר עלינו, אנחנו מעלים את זה בתפילה לקדוש ברוך הוא, מבקשים ממנו שירחם, מיד הקדוש ברוך הוא מתעורר, אומר רבנו, מתעורר ברחמים עלינו וממתיק את הצער ואת האיסורים שעוברים עלינו. וממילא, כשאנחנו רואים שזה לא מתמתק, זה סימן שלא מספיק פנינו לקדוש ברוך הוא. ולא ליפול, לא ליפול בדעתנו לחלישות הדעת, אלא נהפוך הוא. לקחת את זה לנקודה שצריך לדבר יותר עם הקדוש ברוך הוא. להגיד לו כמה אנחנו מצטערים וכמה אנחנו סובלים ממרירות הנפש, וזה ההמתקה של הדין. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.